מעשה שהיה בקיץ שנת התשנ"ו וסופר על ידי אחד מחשובי התלמידי חכמים בירושלים העוסק בקירוב רחוקים במושב בדרום הגיעו למסקנה שהחינוך שלהם קרס והחליטו לנסות דרך אחרת להקנות לילדים ערכי יהדות בדרך מקורית. כדי לחזק את העניין, תלו שלט על בית ספר תלמוד תורה, והיות וידעו שבעיר הסמוכה קריית גת מתגוררים יהודים חרדים, פרסמו שם שדרושה מורה ללימוד ערכי היהדות. אישה חרדית מסוימת באה למקום כדי להציע עצמה למשרה, אולם כבר בתחילת השיחה עם המנהל לקבלתה לעבודה, הפתיר המנהל, את לא בשבילנו. ברוב תדהמת השאלה למה, של אותה אישה, השיב המנהל, את לא חובשת מטפחת ולא זו כוונתנו. מטרתנו להביא דמות שתשאיר אצל הילדים רושם חיובי על התורה ומצוותיה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.